ספיקר. אתם רואים את ספיקר? אז ככה אתם תראו אותי בגדול. לשים את כולם בבקשה בהשתק, ואני אציע את עצמי. אם אני אמצא את עצמי, הנה אני. אוקיי. את עשית את זה? כולם השתק? הנה, אני מנסה למצוא את ההגדרה. תתחיל, אני לא עושה חשוב. את זה. רגע. אוקיי. לא חשוב. אז שלום לכולם. למה אנחנו פה? כי אנחנו מאוד מתרגשים ושמחים להודיע לכם שממחר אנחנו יוצאים לדרך עם קמפיין פרסומי המשמעותי הראשון שלנו, והיינו פעם אחת בטלוויזיה ביריד הדירות לפני שנה, בדיוק לפני שנה, לא? ועכשיו אנחנו יוצאים למשהו שזה מוקדש אך ורק לנו, למאני. אני רוצה להגיד לכם שבניית מותג זה דבר שלשמחתנו יש לנו ניסיון רב בזה, דורש הרבה מאוד סבלנות ומאמץ. יש שני דברים שאפשר לעשות על מנת לבנות את המותג הכי חשוב. אני יודע שזה אולי מפתיע אתכם, אבל הכי חשוב זה לפתוח סניפים. מותג ללא סניפים זה לא מותג, לא מסתכלים על זה, לא רואים את זה ברחוב, לא רואים את זה במשק, לא מגישים את זה במשק, כל הפרסום בעולם לא עוזר לך. אז בעניין הזה, אנחנו הרשת הכי גדולה במדינת ישראל ובהרבה. ועשינו את זה מהר מאוד, ב3 שנים, ואנחנו נמשיך לגדול ונגיע לממדים גדולים יותר, עוד הרבה יותר אפילו. כי אתם הולכים לגדול, אנחנו הולכים לגדול, הכל ביחד, אנחנו נהיה רשת שאף אחד לא חלם שזה יגיע לממדים כאלו. הדבר השני זה פרסום, אבל הפרסום דורש מיליונים, הרבה מאוד. זה לא דבר שאפשר לעשות בקלות. טלוויזיה, שזה עדיין במדינת ישראל הכלי הכי אפקטיבי לבנות מותג, זה דבר מאוד יקר לפרסם בטלוויזיה, והדרך היחידה שאנחנו יכולים לעשות את זה, זה שאנחנו ביחד ברשת, ואנחנו עם המשאבים המשותפים שלנו יכולים לעשות את זה, ובנוסף לזה ללכת על משהו שהוא עונה על הצרכים שלנו. מה הם הצרכים שלנו? אנחנו צריכים מסר אחד ורפטיציה. ורפטיציה בפרסום זה המונח שמשתמשים בו, לחזור על אותו מסר פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם, עד שנמאס. אם לא אומרים שזה נמאס, זה לא עבד. זה חייב להיות משהו שזה חוזר על עצמו, לא עשרות פעמים, אלא אלפי פעמים. ועכשיו אנחנו הולכים לעשות את זה מאוד פעמים. ואם אנחנו היינו הולכים על לדוגמה ערוץ 13, אז בערוץ 13 כל פעם שאתה מופיע בתוכנית אחרת, אתה מגיע לציבור אחר, הרפטיציה היא פחות טובה, פחות משמעותית. ילדים רואים את התוכנית הזאת, מבוגרים את התוכנית הזאת, זקנים את התוכנית הזאת, וכל פעם שיש איזה משהו קצת אחר באופן דמוגרפי, אתה נוגע בציבור אחר. אז אנחנו החלטנו ללכת על כאן ערוץ 11, משהו מאוד איכותי. אנחנו קונים כמו שאנחנו עשינו ברימקס את החסויות, את כל המותג שבנינו ברימקס לאורך השנים, שאתם יודעים, מכירים את הג'ינגל, אתם יודעים איך לשיר את הג'ינגל של רימקס, את כל זה אנחנו עשינו ב6 שניות בלבד, רק 6 שניות. והחיסרון של מעט מאוד זמן זה גם יתרון, כי זה מכריח אותך, אחד, להיות מאוד תמציתי וממוקד, ושתיים, זה נותן לך הרבה יותר רפטיציה. אם היינו קונים 30 שניות, היינו מופיעים 20 פעם, ואף אחד לא היה זוכר אותנו, וכל הדברים היפים שאנחנו רואים של הבנקים וגורמים אחרים, שזה מאוד משעשע אותנו, ומי שהפיק את זה זוכה באופיר, פרס אופיר, אולי באוסקר, אבל בסופו של דבר אנחנו לא זוכרים את הפרסום הזה. את הפרסום המאוד מאוד מאוד חוזר על עצמו של רימקס, כולם יודעים. אז אנחנו הולכים על משהו דומה במאני.
אנחנו לקחנו אותו צוות, אותו ג'ינגליסט, הג'ינגל שלנו דרך אגב, שאתם שומעים, קונה או מוכר נכס ברימקס, הג'ינגל הזה, זה אחד מהג'ינגלים הכי מוכרים במדינת ישראל. אם תעצרו ילדים עכשיו, או אנשים מבוגרים, ותבקשו מהם לשיר משהו מפרסומת בטלוויזיה, רוב רובם הולכים לשיר בין הראשונים את הג'ינגל של רימקס. לא יאומן. בנק לאומי ובנק הפועלים ומזרחי טפחות מוציאים מאות מיליונים בפרסום, ואת הג'ינגל שלנו יודעים. אז מאוד חשוב לנו לחזור על אותה טקטיקה. אנחנו נהיה בחסות מזג אוויר בחדשות לחודש וחצי, 6 שבועות, עם איזו הפסקה באמצע, עוד מעט אתם תשמעו מיעל את התאריכים, או את המסגרת זמן פחות או יותר. אנחנו מתחילים ביום ראשון הקרוב, ומכיוון שהלכנו על חבילה שהיא יקרה יותר, קיבלנו הרבה מאוד צ'ופרים במהלך היום, אנחנו גם הולכים להיות בחסיות. חלק מהחסיות האלו הן ברצועות מאוד מאוד פופולריות בכאן. רצועת הלילה, במחר החדשות האחרונות של היום, גם שם אנחנו הולכים להיות, וגם אנחנו הולכים להיות במהלך היום, ליעל יש פרטים. זה קמפיין, רק הקמפיין הזה זה מעל 300,000 שקל, רק שאתם תבינו, בפעם הבאה זה יהיה זול יותר, הרבה מאוד כסף הלך להפקה, לג'ינגליסט, לאנימציה, זה 6 שניות, צריך לראות את זה כמה פעמים עד שמבינים עד כמה זה עושה את העבודה. יש לנו רק מסר אחד שם, money, ייעוץ משכנתאות, משכנתאות money משכנתאות, money משכנתאות. זה לא תמיד 100% ברור לכולם אם זה ייעוץ או לא ייעוץ, מה אכפת לנו? אם מישהו יתקשר אלינו ויגיד אני רוצה משכנתה, ואנחנו נגיד לו שאנחנו לא נותנים את המשכנתה אלא את הייעוץ, אז לא קרה כלום. אבל כתוב שם ייעוץ, לא כולם הולכים לקלוט את זה, זה לא סוף העולם. זה לא פעם ראשונה שאני עושה דבר כזה, לא כולם הולכים לאהוב את זה, לא כולם הולכים להבין את המשמעות של הג'ינגל. ג'ינגל חייב להיות ילדותי, כן, ילדותי. אם הג'ינגל הוא ילדותי, הוא נתפס. אנחנו זוכרים דברים ילדותיים. ולכן, תחשבו על הג'ינגל של רימקס, מאוד מאוד ילדותי. היו המון תלונות כשאנחנו יצאנו עם זה בתחילת הדרך שלנו, ותראו מה יש לנו. הג'ינגל הכי מוכר, ואף אחד לא חושב שזה ילדותי היום. זה לא ילדותי, כי זה עושה לנו כסף. אותו דבר הולך להיות פה במאני. עכשיו, אנחנו בו זמנית רוצים להצדיע וגם לפרסם למובילים שלנו, לאלו שהם היו בשלישייה הפותחת של הרשת כל חודש. אז אנחנו לקחנו בדה מרקה פרסום שהוא גם משמעותי, עמוד שלם, שזה יהיה למועדון הזהב, והזוכים במועדון הזהב הולכים לייצג אותנו שם, אתם תראו אותם. לקחנו חבילה קצת יותר יקרה, אבל עם כל מיני צ'ופרים, ושם אנחנו מתחילים מחר, אבל הבטיחו לנו צ'ופרים וקיבלנו. כבר אתמול והיום היו סטריפים בדה מרקה. אז תחשבו על זה. הציבור הולך גם לראות את ציבור של אנשים שרואים את כאן, הם הולכים לראות את דה מרקה, זה משקיעים, זה אנשים שצריכים משכנתאות, אנחנו בונים את המותג, זה בונה אתכם מול הבנקים, זה נותן לכם מעמד מסוים מול הבנקים ומול המוסדות הפיננסיים, וזה הדבר המשמעותי הראשון, אבל לא האחרון. ובואו, תעשו יותר כסף, תצליחו יותר, ככל שתצליחו יותר, נשקיע יותר, אנחנו הולכים להמשיך לעשות מה שהתחלנו לעשות לפני 3 שנים, וזה לרכוש את השוק. אז יעל שנב, את רוצה להקריא את או פשוט להודיע לכולם, כן. אז העמודים בדה מרקר יופיעו בימי שישי, ב-20 מחר, שבוע הבא, בראש השנה וביום כיפור, שזה גם משהו שכדאי לדעת.
הולך להיות מוסף נדל"ן בראש השנה, ואנחנו נופיע במוסף נדל"ן. בטלוויזיה מתחילים ב-22 לתשיעי עד ה-9 לנובמבר, זה סך הכל 7 שבועות, יש הפסקה של שבוע באמצע, מה-20 עד ה-26 לאוקטובר. אנחנו נהיה במזג אוויר גם בהתחלה וגם בסוף, ויש בונוסים בשעות של 3, 4, 5 ו-11 בלילה. אז נראה לי שהרייטינג בכאן 11 יעלה מיום ראשון, לפחות אצלנו ברשת. כן, אנחנו הולכים לתרום לזה. אגב, שכחתי להגיד את מה שיעל אמרה כרגע, החסות דרך אגב של מזג האוויר, למה זה טוב? כי פרסומת אחרות בטלוויזיה, כולנו יודעים שאנחנו מנצלים את זה, במיוחד המבוגרים יותר, על מנת לרוץ לאיזה חדר קטן, להפסקה של כמה שניות. המזג האוויר, יש רק 2 חסויות, ואנחנו מופיעים גם לפני המזג האוויר, וגם אחרי, אז זה פעמיים. אז פעמיים הולכים לראות אותנו, לשמוע אותנו, זה מאוד חזק, זה טוב, אני מאוד אוהב את זה. דבר ראשון, סליחה, כן. גם הולך להיות סטריפים, במהלך התקופה הקרובה, אני אשלח את התאריכים יותר מאוחר, כי זה כבר יותר מפוזר, של מאני. אז מי שהיום קנה או קיבל את המרקה, יכול לראות יש סטריפ שם, אני טרם ראיתי את זה, ויהיו לנו סטריפים, וזה דרך אגב גם כן, אז זה עוד רפטיציה. לבנות מותג זה המון רפטיציה, אנחנו עושים את זה כל פעם שאתם אומרים מאני, כל פעם שאתם מדברים עם לקוח, כל פעם שאתם עושים פרסום שלכם, כל אחד מכם מחזק גם כן זכיין אחר. עכשיו אנחנו עושים משהו רשתי, רק הטלוויזיה בלבד מעל 300,000, עוד כמה עשרות אלפי שקלים אנחנו משקיעים בדמרקה, ונצא לדרך. עכשיו יום רביעי הקרוב, מפגש זכיינים לזכיינים בלבד ומנהלי משרד, שגם מוזמנים להגיע. מאוד חשוב, כולם חייבים להיות, אני לא קבל תירוצים, להגיע בזמן, להיות שם, לשמוע מאחרים, להיות עם רימקס, אנחנו עושים את זה חלק ביחד עם רימקס, חלק בנפרד, כל האכילה, השתייה, קפה, ארוחת צהריים, הכל ביחד. מי שצריך אוכל גלט להודיע ליעל מראש, לא צריך להודיע ליעל, זה בהרשמה. זה בהרשמה כבר. כן. בסדר, אני רק עובד פה, אני לא יודע. אז פתאום אני חשבתי על 7 ילדים, אבא כזה צריך לקבל גלט. אז ניפגש ביום רביעי הקרוב, הזדמנות להיות עם זכייני רימקס גם כן, לקבל גם מהם הפניות, לעבוד איתם, להפנות אליהם עסקים. נמשיך להיות מה שאנחנו התחייבנו להיות, כל אחד, אנחנו לכם וכל אחד לעצמו, מספר אחד, לא פחות מזה. אז זהו, זה המפגש הקצר. יש פה הופעת בכורה אולי של הפרסומת? לא. כי פשוט אין לנו זמן, יש פה עסוקים ופגישות, ואין לנו זמן לראות טלוויזיה. בערב, ביום ראשון. מי מדבר? מי דיבר? מיכאל. מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך ברנן? איזה כיף לראות אותך. גם אותך, בטח, תודה רבה. הגבר שלנו מאופקים. כן. אז לא, אנחנו לא נראה את זה, תראו את זה בטלוויזיה. אם נראה את זה פה, אתם תתאכזבו. תראו את זה בטלוויזיה. פה, להראות את זה בזום, לא שומעים את זה טוב בזום, ולא רואים את זה טוב בזום, וזה לאכזב את כולם. שכחנו, במהלך שבוע הבא, כולכם יקבלו את הג'ינגל, אתם יכולים לשים את זה כרינגטון אצלכם בטלפון. אז כשמישהו יתקשר, הוא ישמע את הג'ינגל של מאני. בסדר? מעולה. עד יום רביעי, כולם יודעים איך להשאיר את הג'ינגל. עושים מבחן בכנס. רעיון טוב. בוא נעשה את זה, נצלם את זה.
ברנרד, רק שתדע שזה אחד הדברים שאני חופרת ליעל, נראה לי מאז שנכנסתי למאני. נכון. לא מאמין שאת יודעת איך להיות חופרת. אז הנה, טלי, הוכחת את החזרתיות. אז אנחנו גילינו עוד משהו שאת אומה ליעל. שם האבא, הגיל, ואת אבל הנה, חופרת. זה מה שאמרתי לה, מהיום שנכנסתי למאני, מתי יהיה למאני קונה או מוכר. רק במאמר מוסגר, לי לא מספיק 6 שניות, אז אם אני צריכה זמן במה, אני צריכה יותר. סתם. אני תמיד אומר לכולם, שאם פעם יהיה מספיק כסף לעשות פרסום של 30 שניות, 20 שניות, שמישהו יקשור לי את הידיים וימנע ממני לעשות את זה. אני גיליתי שקונים את עולמנו ב6 שניות בצורה הרבה יותר אפקטיבית ובהרבה יותר זולה. זה הכי אפקטיבי, זה מכריח אותך להיות תמציתי. רק דבר אחד אנחנו רוצים שיקרה, מאני, משכנתאות. וכולם ידעו איך לבטא את מאני. בסדר. אתם מרוצים? כן. מאוד. כולכם נראים כאילו שאתם הולכים לבכות, חוץ מילד. גם אושרי מחייב. זה דבר מתבקש. רועי מבקש, שולי מבקש. אוקיי, תאריך רוצה, זה 300,000 שקל פלוס, שאנחנו משקיעים פה. אוקיי. מהמם. ניפגש ביום רביעי. כן. ביי ברנרד, תודה רבה. תודה רבה לכולם. תודה ברנרד. ביי ביי. תודה רבה. ביי, תודה. ביי, להתראות.